פרק ה. ואחר באו משה ואהרון ויאמרו אל פרעה, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, שלח את עמי ויחוגו לי במדבר. ויאמר פרעה, מי אדוני אשר אשמע בקולו לשלח את ישראל? לא ידעתי את אדוני וגם את ישראל לא אשלח. ויאמרו, אלוהי העברים נקרא עלינו, נלחנה דרך 3 ימים במדבר, ונזבחה לאדוני אלוהינו, פן יפגענו בדבר או בחרב. ויאמר עליהם מלך מצרים, למה משה ואהרון תפריעו את העם ממעשיו, לכו לסבלותיכם. ויאמר פרעה, הן רבים עתה עם הארץ, והשבטתם אותם מסבלותם. ויצב פרעה ביום ההוא את הנוגסים בעם ואת שוטריו לאמור, לא תוסיפון לתת תבן לעם ללבון הלבנים כתמול שלשום, הם ילכו וקוששו להם תבן, ואת מתכונת הלבנים אשר הם עושים תמול שלשום תשימו עליהם, לא תגרעו ממנו כי נרפים הם, על כן הם צועקים לאמור, נלכה נזבחה לאלוהינו. תכבד העבודה על האנשים ויעשו בה, ואל ישעו בדברי שקר. ויצאו נוגסי העם ושוטריו, ויאמרו אל העם לאמור, כה אמר פרעה, אינני נותן לכם תבן. אתם לכו קחו לכם תבן מאשר תמצאו, כי אין נגרע מעבודתכם דבר. ויפץ העם בכל ארץ מצרים לקושש קש לתבן, והנוגסים עצים לאמור, כלו מעשיכם דבר יום ביומו, כאשר בהיות התבן. ויוכו שוטרי בני ישראל, אשר שמו עליהם נוגסי פרעה לאמור, מדוע לא חיליתם חוקיכם ללבון כתמול שלשום, גם תמול, גם היום. ויבואו שוטרי בני ישראל, ויצעקו אל פרעה לאמור, למה תעשה חול לעבדיך? תבן אין ניתן לעבדיך, ולבנים אומרים לנו עשו, והנה עבדיך מוכים וחטאת עמך. ויאמר, נרפים אתם, נרפים, על כן אתם אומרים, נלכה נזבחה לאדוני. ועתה לכו עבדו, ותבן לא יינתן לכם, ותוכן לבנים תיתנו. ויראו שוטרי בני ישראל אותם ברע לאמור, לא תגרעו מלבניכם דבר יום ביומו. ויפגעו את משה ואת אהרון ניצבים לקראתם בצאתם מאת פרעה, ויאמרו עליהם, ירא אדוני עליכם וישפוט אשר הבאשתם את רחנו בעיני פרעה ובעיני עבדיו לתת חרב בידם להורגנו. וישוב משה אל אדוני ויאמר, אדוני, למה הרעות לעם הזה? למה זה שלחתני? ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרע לעם הזה, והצל לא הצלת את עמך.